רמי מוסקוביץ'. שלום לכם, אנחנו פותחים במבזק מיוחד בעקבות פיגוע שאירע בחיפה במסעדת מקסים, ואנחנו פונים לכתבנו בחיפה, שרון גל. שלום שרון, מה העדכון שאתה מביא לנו משם? שלום לכם, ובכן פיגוע קשה מאוד כאן בחיפה במסעדת מקסים, שנמצאת קרוב מאוד לחופי חיפה, חוף הכרמל. על פי הדיווח הראשוני של המשטרה שמתקבל עכשיו, יש כאן לפחות 10 הרוגים ועוד עשרות פצועים. המספר הרשמי הוא כ-30. הגעתי! אוי, מאמי, איך התגעגעתי לך. גם אני. איפה היית כל כך הרבה זמן? אתה לא מבין איזה יום היה לי היום. חשבתי עכשיו בפיגוע. כמה פצועים היו שם. רצתי בין כולם, להספיק לטפל בכמה שיותר. כמה דם. עזבי את זה עכשיו. הבאתי לנו חומוס מהבובוש. וואי, איזה כיף. איזה מקסים אתה, תודה. אוף, נמאס לי. נמאס לי כבר מכל הפיגועים. הערבים האלה. יאללה, בואי נאכל. מעולה. אני אומרת לך, הם לא משלמים, מחבלים. כל יומיים עוד אחד מחליט להתפוצץ ולקחת איתו עוד כמה יהודים תמימים. שונאת אותם. לא חושבת שזה גזעני? זה לא קשור לגזענות. מי כמונו יודעים שהמציאות היא אחרת, רמי. הם חיות אדם, הם לא אנשים. החומוס מהבובוש את אוכלת כמו גדולה? מה הקשר? יש הבדל. ותפסיק להצטדק. איפה גדלת? באיזה שמורה במדבר שההורים שלך לא רצו שתיחשף למציאות המרה? לא גדלתי במדבר. תאמיני לי שגדלתי במקום שהרגיש טוב על הבשר שלו מה זה גזענות. אז סיפרו לך כמה בדיחות על מרוקאים. אתה עדיין ישראלי. יש הבדל בין זה לבין להיות ערבי. מה את מדברת? יושבת כאן בבית התל אביבי שלך. יודעת שכל מה שתעשי יהיה גיבוי. הולכת בביטחון ברחובות עם המדים של מד"א. הכל פתוח בשבילך? זה לא כזה פשוט. אתה הולך. שום קצת אוויר. רמי, אל תדבר. פשוט מגעילה אותי הגזענות הזאת שלך, רוני. רוני, נו. רון. פשוט יש לי חבר, ערבי מאוד טוב, שעובד איתי ביחד במטבח במסעדה. קוראים לו סלים. והחבר הזה שלי הוא עובד מהבוקר עד הלילה. רגע, לפני שאתה ממשיך אני רוצה לספר לך משהו. לפני חודשיים בערך הזיקו אותנו ללידה ביפו. זו מישהי שכבר נתנו לה מים וכנראה תלד בבית. כשהגעתי למקום ראיתי אישה, ערבייה, בת 20 מקסימום, אולי היסטרית וצועקת מכאבים. אז אני והחובשה שלי ילדנו את התינוק שלה בתוך הבית שלה. כל כך התרגשתי, רעדתי כשפתחתי את חבל הטבור, כמעט בכיתי מהתרגשות. השותף שלי לצוות אמר לי, מה את מתרגשת? כדאי להביא מחבל לתינוק הזה. אבל לא היה לי אכפת, זה לא השפיע עליי. ערבי, יהודי. אני ילדתי תינוק במו ידיי. זו הייתה אחת החוויות הכי חזקות שחוויתי במד"א. אתה רואה? אני לא כזאת גזענית, כמו שאתה חושב. אתה יודעת כמה את יפה בעיניי עכשיו. ולפני זה הייתי מכוערת? ולזה התכוון. מאמי, כל הגוף כואב לי. אז למה את נשארת בעבודה הקשה הזאת? אתה ממש נשמע כמו אבא שלי. הוא מאמין בחינוך אקדמי. הוא רוצה שאני אעשה תואר. הוא אומר לי שפרמדיק זה לא מקצוע, שאני מבוזבזת במד"א. הוא אומר שזה לא צורה, כל המשמרות לילה האלה, הסיכונים והמחלות. הוא לא מבין. אני נולדתי למקצוע הזה. אני כל כך אוהבת לעבוד עם אנשים. ואם אני מצליחה לגרום לחולה להחזיר דופק, או לנשום שוב, אני מרגישה על גג העולם.
אבל אבא שלי לא מבין את זה. רוני, אבא שלך שונא אותי. מה? למה אתה חושב ככה? אז, כשנפגשנו, הוא הסתכל עליי בחשדנות, בהתנסות. כאילו אני לא מספיק טוב בשבילך, כמו שאני. הרגשתי שאני צריך להעמיד פנים, שאני מישהו אחר. לא, אני מבינה. אני מבינה. אני יודעת מה זה לרצות להיות אמיתיים. כל כך הרבה אנשים מתחבאים או מסתירים את עצמם. זאת אומרת, מה שאני מנסה להגיד זה שאיך שאתה רואה את עצמך, זה לא איך שהסביבה רואה אותך. וחוץ מזה אמרתי לאבא שלי שאתה בחור מקסים וטוב לי איתך, וזה הכי חשוב. לא יודע. לא יודע. רמי, אתה ממש מוזר. כבר אמרתי לך שלא אכפת לי מה אבא שלי חושב. זה לא זה. אז מה זה? תגיד לי. לא תבין. רמי, מה קרה? יודעת, הבחורה הכי מדהימה שפגשתי בחיים שלי. כך כיף לי איתה. כשראיתי אותך בפעם הראשונה הולכת ברחוב, ידעתי שיבוא יום ואני נושק אותך. מה אתה אומר? טוב, זה רומנטי, לא? עובד כל כך קשה, רק בשביל שיהיה לי כסף לגור איתך פה. אני לא מבינה. תקשיבי עד הסוף. יש משהו שאת לא יודעת עליי. מה אתה מדבר? את זוכרת ש... איך להגיד את זה? מה? תגיד את זה. אתה מפחיד אותי. רוני. אני לא יהודי. אני ערבי. די נו, אתה צוחק עליי. מה? אתה מריח את זה? אתה מצליח להריח? בטח מוכר לך הריח הזה של אדם. כל הכבוד. כל הכבוד! הצלחת להחזיק מעמד כל כך הרבה זמן. יש לך זיוף אחד גדול. אני ואתה, אנחנו אכלנו מאותה צלחת. ישנו באותה מיטה. מסרתי לך. או, גם אני ניגרת מעצמי עכשיו. רוני, השתגעת מה את עושה? אל תיגע בי. רוני! לא מסוגלת לשמוע אותך. קח את כל הדברים המטונפים שלך ותוציא עכשיו מהבית. אחרת אני אקרא למשטרה. ותאמין לי, הם ישמחו לתפוס אותך, אני רק מחבל! אני שונאת אותך! קראת לי? מה ששמעת. קראת לי מחבל? את מסוגלת לקרוא לי מחבל? אני רצחתי מישהו, את ראית אותי רוצח מישהו? לא צריכה לראות איך, אני חד שקרן! רוני, תסתכלי על עצמך, לא מאמינה לך! תעוף מהבית שלי! אני לא הולך לשום מקום! תעוף עכשיו מהבית שלי! אני משלם על הדירה הזאת בדיוק כמוך, זכותי להישאר פה. לא נוח לך, את יכולה ללכת. אם אתה לא לוקח את הגופה שלך ועף מפה, תשארת למשטרה! בבקשה, תקשרי, המספר זה 100. להתחרט מאוד על מה שאתה עושה! אם בכלל אתה יודע מה זה להתחרט, אה? מזיז לך הפיגוע הזה בכלל? הוא משנה לך? מה נראה לך? לעזאזל איתך, מה את חושבת? כן, אני אגיד להם שהכית אותי, שניסית לרצוח אותי. מצוין, תגידי להם שאני ניסיתי לרצוח אותך. אני ניסיתי לרצוח אותך, את האישה שאני אוהב. תדבר איתי על אהבה, שונאת אותך. הגבול מאוד דק. תעוף מהדירה, אני לא הולך לשום מקום. תראה מה זה עכשיו. תתקשר למשטרה. אני אגיד להם שיצאת איתו מחבל הפיגוע. אני אגיד להם שאתה משתף פעולה. אני אגיד להם. בבקשה, תקשרי, רק תדבר, את יודעת, רק לעשות רוח, רק פוזות. כזאת אמיצה, כזאת חזקה, תסתכלי על עצמך, משפילה את עצמך. את רוצה להתקשר? תקשרי כבר, לעזאזל איתך, תקשרי! תקשרי, תגידי להם שאני מחבל, אני! רמי! מה את מנסה לומר? לא אכפת לי מה. מאוחר כל כך עכשיו ואין כאן אהבה. מבטים נפגשים
מזכירה